אורחים הבאים לחוג לסיעוד באוניברסיטת תל אביב. הגעתם למקום הנכון. שמי דוקטור מיכל יצחקי ואני ראש החוג. אני אחות מוסמכת, בוגרת התוכנית הכללית בחוג לסיעוד באוניברסיטת תל אביב. הייתי האחות הראשונה בארץ שסיימה את התואר השלישי במסגרת המסלול הישיר לדוקטורט. החוג לסיעוד הוא חלק מבית ספר למקצועות הבריאות והפקולטה לרפואה. אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו לחוג הגדול, הוותיק והמוביל במדינת ישראל. ללמוד לתואר ראשון בסיעוד זה למעשה לקבל גם תואר ראשון וגם תעודת הסמכה של אח אחות מוסמכת אקדמאית. אני ממליצה מאוד גם על הבחירה להיות אח אחות אקדמאים וגם על הלימודים באוניברסיטת תל אביב. בחוג שלנו לומדים כ-1,200 סטודנטים במגוון תוכניות לימודים. תוכניות הלימודים של התואר הראשון ותעודת ההסמכה כוללות את התוכנית הכללית הארבע שנתית, התוכנית להסבת אקדמאים ומסלול העתודה. אצלנו יש כמובן גם תוכניות לתארים מתקדמים, לימודי תואר שני במסלול עם עבודת תזה או ללא עבודת תזה ולימודי דוקטורט. לימודי התואר הראשון בסיעוד כוללים שילוב של תחומי ידע העוסקים בהבנת התפקוד הגופני והנפשי של האדם והתייחסות לקשר שבין מרכיבים אישיים, חברתיים וסביבתיים והשפעתם על בריאות וחולי של הפרט, המשפחה והקהילה. לכן תלמדו קורסים מתחומי מדעי החיים, מדעי החברה וההתנהגות וקורסים ממדעי הסיעוד, כגון טיפול במצבים מייצגים של חולי. בכל תוכניות הלימודים שלנו יש דגש על הקניית ידע ומיומנויות שיהוו בסיס לעיסוק במחקר. ללמוד סיעוד זה ללמוד תחום שמבטיח קידום מקצועי וניהולי. אנחנו מכשירים את הסטודנטים למנהיגות בעשייה הקלינית, במינהל, בהוראה ובמחקר. במהלך הלימודים תרכשו מיומנויות של תמיכה באחר וייעוץ, תעבדו בצוות רב-מקצועי, תנהלו תוכניות טיפול, תקבלו החלטות או הפעלת שיקול דעת על בסיס ידע, תשתמשו בטכנולוגיות החדישות ביותר ותפתחו מיומנויות תקשורת. המקצוע מעניין ודינמי והביטחון התעסוקתי מובטח. מה עושים עם זה? יש בהחלט מה לעשות עם זה. לאחים ואחיות אקדמיים יש תפקיד משמעותי בטיפול במצבים חריפים וכרוניים, בשיקום ובקידום בריאות. מגפת הקורונה הביאה למודעות של הציבור לתפקידם של אחים ואחיות אקדמיים שנמצאים בחזית המאבק. בכל העולם הציבור נחשף לאחריות העצומה של אחים ואחיות אקדמיים והערכה כלפיהם גדלה. בתחום הקליני, אחים ואחיות אקדמיים יכולים לעבוד בבתי חולים. בקופות חולים, בחברת תרופות ועוד. ההתפתחות המקצועית היא בתחומים שונים של בריאות וחולי, הצלת חיים ושיפור בריאות. תוכלו לבחור את התחום בו תרצו לעבוד בסיום הלימודים: חדרי לידה, חדרי ניתוח, מחלקה לרפואה תכופה, טיפולי נמרץ, פסיכיאטריה, שיקום, אונקולוגיה, נפרולוגיה, גריאטריה ועוד. אפשר להתקדם לתפקידי ניהול ולהיות למשל אחות אחראית. ניתן לעבוד בתחום החינוך וההוראה כמדריכים קליניים של סטודנטים, להדריך מטופלים ולהדריך צוות. תוכלו לעסוק במחקר ולהתקדם בתחום האקדמי. הלימודים חווייתיים מאוד וברמה גבוהה. ההתנסויות הקליניות מתקיימות בשישה בתי ספר אקדמיים לסיעוד, בבתי החולים הטובים ביותר בישראל. בתוכנית ההסבה, ההכשרה הקלינית מתקיימת בשיבא ואיכילוב. בתוכנית העתודה, בוולפסון. ובתוכנית הכללית, ההכשרה הקלינית מתקיימת בששת בתי החולים בשיבא, איכילוב, בלינסון, הלל יפה, וולפסון ומאיר. מתחילת הלימודים ועד לסיומם, תלמדו את כל ההכשרה הקלינית בבית חולים אחד, באווירה תומכת ומסייעת מאוד. המרצים בחוג ובבתי הספר האקדמיים לסיעוד בבתי החולים מובילים בעשייה, במחקר ומומחים בתחומם. אחוזי ההצלחה של הסטודנטים שלנו במבחן הממשלתי של משרד הבריאות גבוהים מאוד. בוגרי החוג נקלטים בשוק התעסוקה בבריאות ומתקדמים מהר מאוד בתחומים הקליניים ובתפקידי הדרכה, פיקוח וניהול. האחות הראשית הארצית וראשת מינהל הסיעוד היא בוגרת החוג. תראו את מגוון התפקידים של חלק מבוגרי החוג. אחות מנהלת תחום ארצית בקופת חולים. אחות מילדת ואחראית חדר לידה. אחות מנהלת פרויקטים בחברת תרופות. ועכשיו נשמע את בילאל אגבריה, שעובד כיום כמרצה ומדריך בבית ספר האקדמי לאחיות על שם זיווה טל בבית חולים תל השומר, שם הוא גם עובד בהנהלת בית החולים כאח כללי. שמי בילאל אגבריה, אני אח מוסמך, בוגר התוכנית הכללית בחוג לסיעוד באוניברסיטת תל אביב משנת 2004. כיום אני עובד בבית חולים שיהיה בתל השומר, בתור אח כללי בהנהלת הבית חולים, ובנוסף אני מרצה בבית הספר האקדמי לסיעוד בשיבא. מאז שהייתי סטודנט באוניברסיטת תל אביב הבנתי עד כמה שהמקצוע שלנו מרתק, מגוון ועם אפשרויות קידום. הלימודים באוניברסיטת תל אביב נתנו לי כלים קליניים וניהוליים על מנת להתמודד עם אתגרי המקצוע ולהתפתח מבחינה מקצועית וניהולית, ובעזרת הכשרה שקיבלתי באוניברסיטה היום אני מגשים את החלום שלי. כעת נפגוש את רינה שמעונוב, שהיא דוקטורנטית בחוג ועובדת במינהל הסיעוד במשרד הבריאות כאחראית על הכרה במעמד המקצועי בסיעוד של אחים ואחיות בוגרי חו"ל. שלום, שמי רינה שמעונוב, בת 39, נשואה פלוס ארבעה, עובדת במשרד הבריאות בירושלים בתפקיד בכיר. לפני 18 שנה קיבלתי שתי החלטות מצוינות. ההחלטה המצוינת הראשונה הייתה ללמוד סיעוד כמקצוע לחיים. ההחלטה המצוינת השנייה הייתה ללמוד סיעוד באוניברסיטת תל אביב. מאז סיימתי לימודי תואר ראשון, תואר שני, והיום אני דוקטורנטית באוניברסיטת תל אביב, נהנית מכל רגע וממליצה גם לכם. תודה רבה לבלעל אגבריה ולרינה שימונוב. אני מצפה מאוד לפגוש אתכם כסטודנטים אצלנו בחוג, וכעת מעבירה את השידור לראשי התוכניות. שלום לכולם. שמי דוקטור ענת עמיתה אהרון, אני אחות בעלת תואר ראשון בסיעוד, תואר שני במנהל מערכות בריאות ותואר שלישי בבריאות הציבור. בחוג לסיעוד של אוניברסיטת תל אביב, אני ראש התוכנית להסבת אקדמאים. אם אתם בעלי תואר ראשון ועומדים בפני צומת דרכים, בה אתם צריכים להחליט לאן הקריירה שלכם הולכת. מהו הייעוד של חייכם, ואתם שואלים את עצמכם, לאן עכשיו? אזי הגעתם למקום הנכון. בשנה האחרונה כולנו ראינו, שמענו או נחשפנו לעבודת האחיות סביב מגפת הקורונה, בבתי החולים ובקהילה. הטיפול בחולים המורכבים בבתי החולים הבליט את הצורך בכוח אדם בתחום הסיעוד שהוא מקצועי, משימתי ואנושי בו זמנית. המבצע הלאומי לחיסוני הקורונה מבליט את חשיבותן של אחיות הקהילה. אז אם אתם בעלי תואר ראשון, לא חשוב במה, בואו אלינו. לתוכנית הסבת אקדמאים לסיעוד, והצטרפו אלינו לכוח המשימה המקצועי והאנושי, המשלב קריירה חדשה והגשמה עצמית. באופן אישי, אני התחלתי כאחות במחלקה פנימית בבית חולים הדסה תל אביב. למדתי והתפתחתי, עבדתי בתחומים שונים במסגרת המקצוע הסיעוד, והגעתי להיות אחות ראשית בבריאות הציבור בעיריית תל אביב, ומשם מרצה וחוקרת באוניברסיטה. אני מאוד גאה בקריירה שבניתי, ומאוד גאה להוביל מקצועית וערכית את דור העתיד של הסיעוד. אנחנו בחוג לסיעוד הפעלנו לראשונה תוכנית להסבת אקדמאים לסיעוד המשלב תואר ראשון בסיעוד עם תעודת אח אחות מוסמך מוסמכת מטעם משרד הבריאות. מאז שהתחלנו ועד היום יש לנו מאות בוגרים העובדים במערכת הבריאות. כפי שציינתי, תוכנית ההסבה מעניקה לכם תואר ראשון בסיעוד עם תואר של אח אחות מוסמך מוסמכת. הלימודים הם לאורך שנתיים וחצי, כולל לימודים בסמסטר קיץ. לומדים בין שלושה לארבעה ימים בשבוע, תלוי בשנת הלימודים. תוכנית הלימודים כוללת לימודים עיוניים ולימודים קליניים. הלימודים העיוניים מתקיימים בקמפוס האוניברסיטה, בבניין בית הספר למקצועות הבריאות. החוג לסיעוד הוא אחד החוגים של הפקולטה לרפואה. לימודים עיוניים כוללים קורסים מגוונים ועשירים בעולמות ידע, למשל אנטומיה ופיזיולוגיה, פסיכולוגיה וסוציולוגיה, פרמקולוגיה, תקשורת בין אישית, ניהול, קידום בריאות של הפרט והקהילה ועוד ועוד. באמת עולם תוכן עשיר הנותן לכם ארגז כלים תיאורטיים ומעשיים לקריירה העתידית שלכם בסיעוד. הלימודים הקליניים מתקיימים בקמפוסים של שני בתי חולים. בית החולים שיבא בתל השומר ובית החולים איכילוב, וזאת במסגרת בתי הספר האקדמיים לסיעוד. הלימודים הקליניים כוללים קורסים בתחומי ידע המכשירים אתכם לעבודת האח והאחות. הקורסים מעניקים מיומנות מקצועית הנדרשת לעבודה היומיומית וכוללים התנסויות קליניות במחלקות האשפוז השונות. במקביל לכך, תחשפו לעבודה הקלינית של אחיות הקהילה בתחנות טיפת חלב, במרפאות קופות חולים ובמרפאות בריאות הנפש. גיוון, כבר אמרתי, הגיוון, העניין, הדינמיקה והמיומנות הגבוהה, טבועים ב שלנו. ההוראה אצלנו מגוונת גם היא, ומשלבת למידה פרונטלית, למידה באמצעות סימולציות. אנו משלבים לומדות אינטראקטיביות ויש לנו גם קורסים היברידיים המשלבים למידה פרונטלית עם למידה מקוונת. בתקופת הסגר והריחוק החברתי שהם כרוכים במגפת הקורונה, הלמידה כולה הייתה למידה מרחוק, למידה מקוונת. ואחרי כל התיאור האקדמי, המשימות והמצוינות, מאחורי כל אלה עומד האדם עצמו. אנו רואים בכם את דור העתיד של המקצוע, מובילי המקצוע אשר בעתיד הלא רחוק תתפסו עמדות מפתח בסיעוד במדינת ישראל. לפיכך, אתם חשובים לנו. חשוב לנו שתעמדו במשימת הלימוד המאתגרת. אנו דואגים לתמוך, להנחות, להוביל, גם כאשר קצת יותר קשה. לעתים אנו בונים מתכונת לימודים מותאמת לצרכים האישיים. האדם אצלנו לפני הכל. אז בואו נדבר תכל'ס. מהם תנאי הקבלה שלנו? אז קודם כל תואר ראשון מוכר בישראל, ציון גמר של התואר הראשון בציון 75 ומעלה, עמידה במבחני התאמה הנערכים באוניברסיטה, אבל לבעלי ציון פסיכומטרי של 550 ומעלה יש פטור ממבד... ממבדקי ההתאמה האלו. מבדקי ההתאמה בוחנים התאמה למקצוע הסיעוד. על פי הצורך אנו מבצעים גם ראיון אישי. חובת פטור מעברית ומאנגלית לפני הלימודים. ללא הפטור לא ניתן להתקבל ללימודים. חשוב לי מאוד להסביר מדוע חשוב תואר ראשון בסיעוד. לכאורה, הרי יש לכם כבר תואר ראשון, אז למה ללכת ללמוד תואר נוסף? אז ככה.